דברי ראשות החוגים ללשון ולחינוך מיוחד על חמותה. בואי תעמדי פה, תהני מהדברים. מדברי ראשת החוג ללשון, חמותה לסטודנטית מצטיינת בכל הקורסים בחוג ללשון. היא נעימת הליכות, היא מגלה עניין עמוק בשפה העברית גם מעבר לתכנים הנלמדים בקורסים. חשוב לה להבין את עקרונות השפה וליישם אותם בסביבותיה. היא תורמת תרומה ממשית לאווירה הלימודית, היא מגלה אכפתיות ואחריות כלפי עמיתותיה בחוג. היא נכנה ביכולת נהדרת להסביר דברים מופשטים בסבלנות רבה. חמותה לי ראשונת המגישות של כל מטלה ונרתמת בחדווה לכל יוזמה בחוג. דברי ראשת החוג לחינוך המיוחד. חמוטל בולטת לאורך כל שנות לימודיה בחוג כסטודנטית רצינית, סקרנית, משקיעה, מעמיקה ושואפת להצטיינות. חמוטל מקפידה לפעול בכל תחום מתוך הבנה עמוקה. היא בעלת יכולת רפלקטיבית והתבוננות פנימית עמוקה. בכל תחום בו היא נוגעת היא חרוצה ויסודית ודורשת מעצמה את המרב. לאורך השנים היא הפגינה יצירתיות באימוני ההוראה והצליחה לקיים בכל דבר שעסקה בו תהליך משמעותי. בקבוצת הסטודנטים במכללה לאורך כל שנות ההדרכה היא הייתה פעילה והיא תרמה תובנות לתהליכים הקבוצתיים. היא תמיד מוכנה ונותנת יד לחברותיה ללימודים ומסייעת. בעיניי אין מתאימה ממנה לקבלת מלגת ההצטיינות.